והנה חזרנו אליכם, ואיתי כבר נמצאים תמיר נאור ואלון רז. שלום. שלום, שלום, שלום תמיר. אני תמיר נאור, אני סטודנט לפסיכולוגיה ומנהל מכון של קרב מגע ונינג'ה בתל אביב. אני חלק מצוות של אנשים שעוסקים בכל הנושא הזה של החינוך הבלתי פורמלי, ואנחנו עושים מהפכה עכשיו לתת לילדים ולמתאמנים שלנו את הערך המוסף, כי מבחינתנו זה הדבר הכי חשוב. זה לא משנה אם הילד הולך ללמוד ג'ודו, בלט, שחמט או כדורגל. מה הדבר הזה גורם לילד? מה זה מפתח אצלו? זה חשוב לפתח אצלו מיומנויות שבסופו של דבר ישמשו אותו לחיים. למשל, ביטחון עצמי, חוסן, כישורים חברתיים. ובימים האלה, עכשיו שאנחנו נמצאים בקורונה וכל הזמן בבית, זה אפילו יותר חשוב. כי אנחנו לא יודעים איך יראה העולם שלנו לאחר מכן. אז אנחנו ב-KO Professionals ובפרויקט שאנחנו פיתחנו עכשיו, שנקרא Go Ninja Online, נותנים בעצם לילדים כלים להתמודד ולהתחזק. אבל אתה יודע, בקרב מגע, קרב מגע, עצם הצירוף מילים האלה זה מגע. איפה המגע פה? זהו, זה... הכל זה וירטואלי והכל זה דרך מצלמות. איך אפשר באמת שהילד יתאמן ויפתח חוסן נפשי דרך מצלמה? זו שאלה מצוינת, וזה באמת, איך עושים קרב מגע בעולם שאסור בו מגע? שאין בו מגע. אז קודם כל, בתוך המשפחה תמיד אפשר להישאר במגע, כל עוד אנחנו שומרים באמת על הכללים, אנחנו עוד מעט נדגים כמה דברים שאפשר לעשות הורים וילדים. למה נדגים עוד מעט? בוא, אלון. יאללה, אני רוצה לראות מה ההורים יכולים לעשות. אז קודם כל, אנחנו נצטייד לנו קצת באלכוהול ג'ל, תמיד חשוב. גם אני אעשה את זה. חשוב. ברור, ברור. תביא בבקשה את הציוד. איזה ציוד? ציוד בסיסי שכל אחד יכול בבית להביא. אנחנו נדגים לכם כמה תרגילים שאפשר לפתח דרכם חוסן בבית לילדים. בשביל שביום שאחרי שיגמר המצב הזה, כשהם יחזרו לבית ספר, הם יהיו מחוסנים. להיות מחוב... הם יהיו מחוסנים. לא רק לקורונה, אלא גם... לחיים. לחיים ולקשיים שיש בחיים. כי אנחנו לא יודעים מה הקשיים שיהיו אחרי זה. אנחנו נדגים כמה תרגילים שאפשר לבצע עם מגבות בבית. בואו נתחיל בתרגיל הראשון, משחק הזנבות. חלק מכירים אותו בטח מהילדות. שמים את הזנב, שזה המגבת מאחורי הגב. והמשחק הזה מאוד פשוט. המטרה שלי היא לקחת לו את המגבת ושלא לקחת את שלי. בלי שיצליח לשני. המשחק הזה מפתח לנו מיומנויות של ריכוז, מולטיטאסקינג, והכי חשוב, שליטה עצמית, ויסות. מוכן, אלון? כאילו. צא, קדימה. הופ, הופ. אלון, יודע, קרב מגע, הוא כבר מתאמן 3 שנים, והוא לא פרייר. הופה, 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 הנה, הוא חטף כמעט. אוי, יפה מאוד. כל הכבוד. תרגיל שני, אפשר גם כן עם המגבות. שים את המגבת בצורה הזאת, אנחנו משחקים משחק שנקרא קאובויים. המטרה של כל אחד היא לשים את הופה, מגבת מסביב לצוואר של השני. המשחק הזה מאוד חשוב לויסות תנועה. דברים שמאוד משמעותיים בגיל הצעיר. מוכן? צא. זה טוב למי מישהו מעצבן, אתה יודע, אתה משחק מגבות. אתה מטפס אותו כמו קאובוי, עשה! יפה מאוד. ומשחק אחרון, תרגילים שמפתחים מיומנויות של כוח, תופס חזק וקצת אגרסיביות. אנחנו הולכים לעשות משיכה בחבל, חזק, מוכן, 3, 4, משוך! משוך! חזק! חזק! ואני נותן לו קצת יתרון, אני אעשה עד אחת, חזק, חזק, חזק! יפה מאוד. בהחלט אלון מתאמן כבר הרבה שנים בקרב מגע. בוא תראה להם קצת מה זה קרב מגע לילדים. בשונה ממבוגרים, כשאנחנו עובדים עם ילדים, המטרה היא שהם ידעו להגן על עצמם מול סיטואציות שקורות להם בבית ספר. מה זה אומר? זה אומר למשל, אלון, בוא נראה להם את משחק רובוט ההתקפות. כאילו... שמע חזק, שישמעו אותך. אל תתקרב אליי. נגד שחרורים מחניקות. אל תתקרב אליי. מעולה, וכמובן מהסיטואציה הכי קשה. אל תתקרב אליי. יפה מאוד, אלון. אחלה של עבודה. והתרגיל הכי חשוב שאנחנו עובדים איתו, תרגיל שאפשר לעשות בבית, שמפתח יכולות של ריכוז, תרגיל הנמר. בוא, אלון, נשב כאן ושיעור אותנו כולם. התרגיל הזה זה תרגיל שאנחנו עושים כל סוף שיעור. אנחנו קוראים לו הנמר כי זה חיה בטבע שהיא מסוגלת להתכונן להיות בשקט לגמרי. טורף על. טורף על. טורף על. שלא זז אפילו מילימטר. יש לו סבלנות. ולנו זה חשוב, כי בחיים צריך להיות עם הרבה סבלנות. הרבה סבלנות. במיוחד עכשיו. אז אנחנו נשים ידיים על הברכיים, אנחנו נתראה להם אלון איך עושים עוצמים עיניים, ואסור להזיז אפילו מילימטר. אנחנו עושים את זה עם ילדים בתור התחלה, חצי דקה, ובמבחן דרגה האחרון של אלון, עושה את זה 5 דקות רצוף, לא זז בכלל, שומרים על גב זקוף, יציבה נכונה, זה מאוד חשוב. זה סוג של מדיטציה גם. מאוד. סוג של התכנסות של... מיינדפולנס נקרא, כן. כן, מיינדפולנס, כן. אז אנחנו עובדים עם אנשים שהם אנשי אקדמיה ומדריכים, שעכשיו לכולם אין הרבה עבודה. אנחנו מנסים להסביר שזה העיקר. זה לא משנה. תודה, אלון, אתה יכול לעצור? זה לא משנה. כל הכבוד, אלון.
אם זה כדורגל, שחמט או ג'ודו, מה שחשוב באמת זה מה אני לוקח איתו אחרי זה, ליום שאחרי. לפתח את החוסן הנפשי, כן. יחד עם החוסן הפיזי. והיום זה כל כך חשוב, בגלל שבימים האלה אין מגע של ילדים אחד עם השני, שזה כל כך משמעותי. אין תקשורת שאין בה, אין לרדת למטה לשחק. אין. הכל זה, זה, זה דרך וירטואלי. וירטואלי, כן. הפחד שכולנו פחדנו ממנו, שילדים יהיו כל הזמן במכשירים, עכשיו אין ברירה. אבל הנה, מפעילים אותם, יש דרך להפעיל. נכון. אפשר למצוא את הדרכים כדי גם להפעיל אותם, גם לפתח להם חוסן נפשי וגם פיזי. וכל הכבוד לך, תמיר. זהו, אני רוצה להודות לכולם, לכל מי שהגיע לכאן היום. זה הזמן שלנו לסיים את התוכנית.